שלום לכם. לא מזמן יצא חוק חדש שאסור להשתמש במפוחים. אתם מכירים את החוק הזה, המפוחים המרעישים המגעילים האלה. וכמובן שאין וקום בטבע, והנה יש לנו כבר פתרון שמתאים מצוין לכל מיני בעלי גינות, שיש להם רחבה, שיש להם דשא סינתטי שמצטברים עלים שם, מתאים גם לחזית לפני הבית. אתם תראו איך את הביצועים של המטאטא המכני הזה, שבסך הכל אין בו שום דבר חשמלי, אין שום דבר שמתקלקל יותר מדי. יש זוג מברשות שמסתובבות פה, ועוד שני זוג מברשות שלוקח את הקצוות ומכניס פנימה לתוך הפח הזה, שיחסית הוא די גדול, שלוקחים ומרוקנים אותו אחרי שהוא מתמלא, עושה עבודה נחמדה מאוד. אני אצלם לכם את זה ותראו איזה יופי אוסף את העלים בלי להתאמץ יותר מדי. אפשר לכוון את הגובה, כמו שאתם רואים פה יש פה פטורים, שאפשר לכוון את הגובה למעלה ולמטה לפי תנאי השטח. עובד גם על יבש ועובד גם על רטוב, כאשר גם בחורף, כשיש מים בדרך, אין לו שום בעיה, הוא אוסף גם את המים עם העלים, עם הלכלוך פנימה. כל סוגי המשטחים, זה יכול לעבוד במקומות של מחסנים, מפעלים קטנים, מפעלים גדולים, לתחנות דלק הוא אידיאלי. כל אחד שרוצה לשמור על הרחבה נקייה ונמאס לו ללכת עם המטטה ויאה, יהיו מאוד מרוצים, וגם הבעל הבית יהיה מרוצה, יהיה לו מקום נקי. אז יאללה, קדימה לעבודה.